אני רוצה לספר לכם בדיחה. היה פעם בן אדם אחד קמצן, אבל מה זה קמצן? שמשמור, יש קמצן רגיל ויש קמצן תיכו. קמצן, קמצן, נפל לו שקל מקום רביעית, רץ להביא אותו, נפל עליו. מהמהירות של הריצה שלו. קמצן. ואשתו אומרת לו, תקנה עגלה לתינוק, תראה, הטיולון כבר שבור. אתם ראיתם פעם טיולון שבור. אתה שם את התינוק, כל הברזלים מתכפרים עליו, בעין, באוזניים. הוא חגור, הוא לא צריך חגורה. ועוד גלגל אחד עולה לו עד העין, הוא משחק איתו בנסיעה. תקנה, אין לי כסף, תקנה, אין לי כסף. יום אחד אומר לי אשתו, אני לוקח את הילד לקופת חולים. לקח את הילד לקופת חולים, חזר עם ילד אחר. אשתו מסתכלת, איפה הילד שלנו? מה קרה? מה החלפת את הילד? איפה הילד? אומר לו, אז מה אם אין ילד? תראי, זה עגלה חדשה. העגלה היא חדשה, אבל איפה הילד? אנשים רגילים להשקיע בכל מיני דברים שהם קשורים לעגלות. אבל אנשים לא משקיעים בדבר האמיתי. כשהוא לא משקיע בדבר האמיתי, הוא בזבז את האנרגיה שלו לא במקום הנכון. זה נקרא בתלמוד, העיקר חסר מן הספר. איפה העיקר? השקעת, יש לך אנרגיה עצומה, אבל איפה אתה משקיע אותה? אתם יודעים, על הנושא של האנרגיה, כמה בן אדם לוקח את הדברים הנפלאים שיש לו ולא משקיע אותם במקום הנכון. אם הוא היה משקיע את זה בזוגיות, בצורה נכונה, הכל היה משתנה. היה בן אדם אחד, הלך לבית משוגעים, רצה לראות אולי אפשר להוציא מכאן מישהו. נכנס לאיזה מקום, הוא רואה שם, אנשים כותבים ספרים. אומרים לו, מה זה המחלקה הזאת? אומר, זה מחלקה, כל אחד חושב שהוא סופר, כותבים ספרים, כל אחד כותב ספר. אמרו, טוב, בוא נבדוק, בודקים את הספרים, הכל שטויות. בספר האחרון לא היה להם זמן, אמרו, בוא נראה רק את ההתחלה ואת הסוף. אם זה טוב, נראה. בדקו את ההתחלה, היו היה מלך, לקח את סוסו האביר, ונכנס למעבה היער עם כל כלי הצייד כדי לצוד צייד להביא. אמרו, תראה, התחיל יפה, בוא נראה את הסוף. הפכו את כל הספר, ראו את הסוף, והמלך חזר אל הארמון עם הצייד, וכל כוחותינו שבה בשלום. סיים יפה, אז בוא נראה את כל הספר. פותחים את כל הספר, רואים כתוב דגדן, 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 דגדן. הספר, אבל הפנים שלו, מה קרה לו? מבחוץ הכל נראה יפה. רוב האנשים משקיעים על דברים חיצוניים בדור שלנו, אבל הם לא יודעים שכשמשקיעים בדברים הפנימיים, זה העיקר. אישה מתפללת למשל כל החיים שלה שתי תפילות. תפילה אחת היא מתפללת, ריבונו של העולם, יהי רצון שכל ההתנהגות שבעלי יתנהג אליי לפני החתונה, כל ההתנהגות הזאת, שימשיך להתנהג אליי ככה כל החיים שלו, לפני החתונה, איך הוא דיבר, איך הוא אמר, היא לא תשכח את זה כל החיים שלה, איך הוא היה מדבר איתה. אני רק נתחתן, אני אקנה לך, ואני אביא לך, ואני אבנה לך, ואני אעשה לך, ואני אתן לך. אחרי החתונה אומר לה, וזה רק נדמה לך, ואני עוד יראה לך. ואז אתה אומר, מה קרה כאן? כל האנרגיה הזאת, אם הוא היה משקיע אותה אחר כך, איזה יופי. מצד שני, עוד תפילה אישה מתפללת. ריבונו של העולם, תהיה רצון שכל האנרגיה שבעלי משקיע על אמא שלו, על האחים שלו, על החברים שלו, שיקח את כל זה וישקיע בי, אני אהיה האישה הכי מאושרת. אנשים לא משקיעים אנרגיה אמיתית במקום הנכון. אנרגיה פנימית. החיצוניות היא טובה, נחמד, צריכים לקנות, צריכים... אבל העיקר זה הפנימיות. אם בן אדם היה משקיע בבית שלו, בפנים, כי בחוץ אנשים אוהבים להשקיע. תראו אותו בחוץ. אתה צריך עזרה? אני בא. גברת, אני כבר מגיע. אדוני, אני בא. גברת, תחכי, אני אעזור לך. הוא מגיע, פתאום הוא רואה איזו אישה עד עם סלים, גברת, אני עוזר לכולם, תחכה, אני אעזור לך. הוא מגיע אליה, פתאום הוא רואה שזה אשתו. טוב, לכי הביתה, עוד מעט אני בא, לכי הביתה. משקיע בכל הדברים. אבל כשזה מגיע לבית שלו, הוא לא משקיע. למי שתפס את הנקודה האמיתית של האושר, זה קודם כל להשקיע בתוך הבית. משקיעים בבית, ואז אתה מתחיל את האושר. זה שלב ראשון, איך להתחיל להיות מאושר.